אני יושב בכיתה ג', זה היום הראשון. אני זוכר את המורה, היא הייתה גבוהה, היא הייתה בהיריון מאוד מאוד מתקדם. אני זוכר שזו הייתה פעם ראשונה שראיתי הריון כזה מתקדם. בטן יצאה ממש החוצה. היא אמרה לנו לרשום איזה תרגיל במחברת. ואני זוכר שאני לוקח את העיפרון, רושם במחברת, ואז פתאום מגיע מישהו מאחוריי, ופשוט תולש את הדף וזורק אותו לפח. וזה מה שאני זוכר מכיתה ג' בבית ספר יסודי. כעבור 13 שנה אני זוכר שאני מאמן באיזושהי קבוצת שחייה ברחובות, וילדים שאלו אותי שם, איפה למדת ואיך היה לך ביסודי? סיפרתי להם על הבית ספר, סיפרתי להם על השנה, סיפרתי להם על המורה. בדיוק היו שני תאומים ששאלו אותי את הנושא הזה. רגע לפני שאמרתי להם בדיוק מה חשבתי על המורה הזו, הם אמרו לי את הדבר הבא: צביקה! זאת אמא שלנו! והדבר היחיד שהפריד בין מה שיכול להיות אסון באותו הרגע, ובין רגע כזה שהחיים ממשיכים כרגיל, זה היה בסך הכל רגע אחד של נשימה.